שלום לכולם, ברוכים הבאים לוובינר השבועי של חברת סיסטמטיקס. אני עוז דוקטורי, והשבוע נעשה וובינר המשך לוובינר של שבוע שעבר. שבוע שעבר, אני מזכיר למי שלא ראה, זה היה וובינר על פאטרנים של חלקים, של פארט, והשבוע נלמד על פאטרנים של אסמבלי. אז בואו נראה מה יש לנו פה. מה שנעשה היום זה נכיר או נחזור או נלמד דברים חדשים על הלינאר פאטרן, על הלינאר קומפוננט פאטרן, על הסירקולר קומפוננט פאטרן ועל הפאטרן דריבן קומפוננט ולבסוף על המירור קומפוננט. אוקיי, אז נפתח את הסולידוורקס. וגם נעלה את ההרכבה הזאת. אפשר לראות שבהרכבה הזאת, שנקראת linear and circular, יש לי בעצם sub-assembly 1 וציר. אז הדבר הראשון שאני רוצה לעשות זה לעבור על ה-linear component pattern, זה נמצא כאן. מה שהוא עושה, אני קודם כל, כמו בלינאר הרגיל, אני בוחר את הכיוון. כיוון אפשר לבחור גם עם איזשהו קו וגם עם איזשהו משטח. אם אני אבחר משטח, הוא בעצם יבחר לי את הנורמל למשטח. כלומר, במצב הזה אני בוחר את הפרונט פליין מהעץ, ואפשר לראות פה שהוא הביא את הכיוון שהוא בעצם הנורמל של המשטח. אני אבחר להחליף את הכיוון בצד השני. אני אתן פה מידה של 800, ואני אשכפל את זה 5 פעמים. אני אבחר איזה קומפוננט לעשות להם פאטרן, אני בעצם אבחר פה את הסאב-אסמבלי, ואפשר לראות שהוא שכפל אותם, לא משהו מיוחד, לא משהו שונה משבוע שעבר. עוד כמה דברים שיש פה, אפשר לדלג על אינסטנט, על מופעים אינסטנט מסוימים. אם בעצם אני לוחץ על התיבה, נדלקות לי הנורות הוורודות, אני יכול ללחוץ על הנורה ולבחור בסקיפ אינסטנט, והוא פשוט דילג עליו. ודבר שני שאפשר, זה לעשות מודיפיי אינסטנט, כלומר לערוך את אחד החלקים ידנית. אם אני לוחץ על הנורה ולוחץ על מודיפיי אינסטנט, נפתחת לי פה החלונית, סליחה, ואני בעצם יכול לשנות את המרחק של אותו חלק, או מרחק מהמקור, או מרחק הנומינלי. אוקיי, אז עשיתי את שני אלה. זה פחות או יותר הלינאר פאטרן, עוד מעט אני אראה משהו נוסף עליו, אבל בואו נעבור לסירקולר קומפוננט פאטרן. פה אני עושה שכפול עבור איזשהו ציר, אז הציר יכול להיות או אקסיס או ציר סימטריה, או איזשהו חלק עגול, כמו למשל החלק הזה, הצילינדר הזה או הצילינדר הזה, ואז מה שהסולידוורקס ייקח זה בעצם את הציר סימטריה של החלק. אז אני אבחר כרגע את הציר הזה, בקומפוננט אני שוב אבחר את הרובוט, אבחר לשכפל אותו 4 פעמים לכיוון נגדי, ובמרחקים שווים, אפילו נעשה פחות, 4 פעמים. גם פה יש לנו את הסקיפ אינסטנט לכל אחד מהם, ואת המודיפיי לכל אחד מהם. אוקיי, ברגע שאנחנו עושים את הפעולה הזאת, או את הלינאר או את הסירקולר, אפשר לראות שנפתחת תיקייה. בכל תיקייה יש את כל השכפולים. אם עכשיו הייתי רוצה לשנות את הרובוט שלי, את הסאב-אסמבלי, למשל, להחליף אותו לקונפיגורציה אחרת, למשל קונפיגורציה שנקראת 45, אני אעשה אוקיי. מה שזה יעשה, הוא בעצם משפיע על כל שאר החלקים. לפעמים אנחנו לא רוצים, אנחנו רוצים שאחד מהם יהיה משהו אחר.
כלומר אני רוצה שזה יפעל רק עליו ולא על השאר. איך אני עושה את זה? אני יכול לבחור בלינאר פאטרן למשל, ולעשות דיזולב פאטרן. מה שזה יעשה, הוא יוציא אותם מתוך הפאטרן החוצה, ועכשיו כל שינוי שאני אעשה למקור, לסיד, ישפיע בעצם רק עליו. כרגע זה גם עשה את זה לשלושת הסירקולר, כי לא הוצאתי אותם מתוך הפעולה. אם אני אשנה את הזווית של אחד מהאינסטנט, זה שינה רק אותו, וכאן, אם אני אשנה את הזווית של אחד מהם, זה גם, משנה רק אותו. אוקיי, אז זה ככה בגדול על הליניאר וסירקולר. דבר נוסף שיש על הסירקולר, סליחה, דבר נוסף שיש על הליניאר פאטרן, זה שאפשר לשכפל עם סיבוב. מה זה אומר? פתחתי פה איזושהי הרכבה שמורכבת משלוש חלקים, חלק ראשון זה העמוד, חלק שני זה המדרגה, וחלק שלישי זה הספייסר. אני רוצה לשכפל את המדרגה ואת הספייסר, אבל גם שיסתובבו לי לאורך הציר. אני שוב אבחר בלינאר פאטרן, שימו לב שאפשר או ללחוץ על זה, או ללחוץ פה על הראשון. ושלב ראשון אני אבחר את הכיוון, שימו לב שכיוון, אני יכול לבחור גם את החלק הצילינדר, ושוב הוא יבחר לי בעצם את הציר שלו, אני יכול לשנות את הכיוון על ידי החץ פה באזור הגרפי, או על ידי הכפתור הזה. אני אבחר את החלקים, שזה זה וזה, ונבחר את המרחקים, להיות 225. שימו לב שיש גם את האופציה שנקראת up to reference, זה זהה לחלוטין לאופציה ברמת החלק, מה שהוסבר בעצם בשבוע שעבר, אז אני לא אחזור על זה כרגע. מה שכן יש לנו פה, זה את הכפתור שנקרא rotate instant. instances. אם אני אבחר אותו, הוא נותן לי לשנות עבור איזשהו ציר, שוב אני אבחר את ציר הסימטריה, נותן לי לשנות את הזווית של כל השכפולים. אני אבחר על הכיוון השני, ואני אבחר ב-45 מעלות, ואפשר לראות שהוא שכפל את המדרגות וסובב אותם תוך כדי. בנוסף נפתחה לנו פה עוד אופציה שנקראת Fix Axis to Rotation, ופה יש גם Align to Scene. מה שה-Align to Seed עושה הוא בעצם ישאיר את האוריינטציה של כל אחד מהשכפולים, בדיוק כמו הכיוון של המקור, מה שאנחנו לא רוצים כרגע שיקרה. אז בקלות בעצם אפשר לשכפל ולסובב מספר חלקים. אוקיי. אוקיי, אני רואה שמישהו שאל בדיוק את השאלה הזאת, איך אפשר לבצע שכפול בסיבוב, אבל לשמור על אותו אוריינטציה. אז הנה, עכשיו אני איתי. אוקיי, הדבר הבא שיש לנו, זה הפעולה שנקראת Pattern Driven Component. הפעולה הזאת, מה שהיא עושה, היא בעצם משתמשת באיזשהו פאטרן קיים, כמו הפאטרנים וה-All Wizard שקיימים פה, ומשתמשת בעצם בפעולה הזאת שכבר הייתה ברמת החלק, כדי לעשות איזשהו פאטרן. אני אדגים את זה עכשיו בסולידוורקס. אז, יש לי פה הרכבה, שבהרכבה יש לי שישה חלקים, והבאתי לפה את השלב הזה, מה שנקרא פלנק, ויש לי פה את הקדחים האלו. הקדחים האלו נעשו בתוך החלק שנקרא support leg,
ולינר פאטרן אחד. עכשיו, אם הייתי משתמש בלינר פאטרן הרגיל, זה גם אפשרי. למשל, אני אבחר את הכיוון, למשל הכיוון הזה, אני אבחר את החלק העליון, ואני אבחר כיוון שני, אבל הבעיה פה שאני צריך עכשיו להגדיר ידנית את המרחק, או לפי זיכרון, או אם אני ארשום לעצמי, זו אופציה אפשרית, אבל היא לא נוחה, כי אני צריך לזכור לשים את הקדחים אחד על השני, והדבר הכי בעייתי זה שאם עכשיו אני אשנה את המרחק הזה, עכשיו המרחק בין הקדחים, עכשיו המרחק פה בין הקדחים הוא 63.5, אם אני אשנה את זה למשל ל-70, אני אעשה ריבילד, הקדחים יזוזו לי, אבל השלבים יישארו באותו המקום, כי הם לא מקושרים לקדחים. אני אחזיר את זה. בדיוק בשביל זה יש את הפעולה שנקראת Pattern Driven Component Pattern, שאני אבחר פה את החלק שלנו, במקרה הזה זה, לאחר מכן אני אבחר את הפאטרן שהשתמשתי, במקרה הזה הקדח, והוא פשוט משכפל את החלק הזה לפי או על סמך הפאטרן הקיים. גם פה אני יכול לדלג על, על חלקים מסוימים, לאורך הפאטרן. ופה אני אעשה לזה רגע הייד, ואני אשנה את המרחק, נגיד ל-100, שנראה את זה טוב, אני אעשה ריביל, ואפשר לראות שגם השלבים וגם הקדחים זזו ביחד, לא יודע לאיפה נעלמו, זה היה גדול מדי, בואו נעשה את זה משהו סביר. רק רגע אני אעשה את זה שוב. אוקיי, אז שוב, נעשה פאטר דריבן, נבחר את זה, ועכשיו אם אני משנה פה את הגודל, נגיד ל-70, ונעשה ריביל, אז אפשר לראות שהכל יזוז אחד עם השני. זה בעצם היתרון הגדול של הפעולה, ושוב אני אחזור על מה זה פועל, אז על sketch driven, table driven, care driven ופיל, כל אלה דוברו בשבוע שעבר, ובנוסף all wizard ו-all serious שקיים רק ברמת האסמבלי. אוקיי, השלב הבא זה מירור. אז במירור קומפוננט יש לנו בעצם חמישה סוגים שונים למירור. קודם כל יש לנו את השכפול הרגיל, לשכפל שני חלקים, גם לפי ה-X וגם לפי ה-Y, ויש כל מיני קונפיגורציות של לשכפל ולהפוך, או את ה-X או את ה-Y או את שניהם, והאופציה האחרונה זה לעשות opposite hand, כמו יד נגדית, שבעצם זה קצת מיוחד מכל השאר, ונראה את זה עכשיו. אז אני חוזר לסולידוורקס, כאן אפשר לראות קצת את ההבדלים, זה בעצם החלק המקור שלנו,
אפשר לעשות שכפול רגיל עבור ה-X, שכפול וסיבוב לפי החלק האדום, סיבוב בעצם כלפי מטה, כלומר זה גם X וגם Y, ורק סיבוב. ובצד השני יש בעצם את היד שנייה, יד נגדית. אוקיי, בואו נראה איך אנחנו משתמשים בזה. אז פתחתי עכשיו חלק, ואנחנו רוצים לעשות שכפול לשלושת החלקים האלו, הכתום, הירוק והצהוב, עבור הצד השני. אז אני נכנס להגדרה, והולך ל-Mirror Components, וכאן יש לנו מספר שלבים. השלב הראשון זה Selection, לבחור את ה-Mirror Plane ואת ה-Component, אז ב-Component אני אבחר את שלושת החלקים שאני רוצה, והמירור שלי זה right. השלב הבא פה עם החץ למעלה, הוא שואל אותי עבור איזה סוג של מירור אני רוצה, אפשר לפי מרכז המסה, לפי ה-origin של הקומפוננט, אני אשאיר את זה כרגע על הדיפולט, על הבאונדינג בוקס, בעצם על המידה החוסמת, על המרכז של המידה החוסמת שלו, ופה יש לנו את שלושת הגופים, כאשר עבור כל גוף אני יכול להגדיר מירור מסוג אחר. שימו לב שעבור הפין הוא הגדיר לי X מירור, Y מירור and flip, ועבור הפילה בחר מירור X מירור Y, עבור הקלאמפ אני אבחר אחד אחר, אני אבחר את ה-opposite hand, יד שנייה, אפשר לראות בפריוויו איך זה משתנה, בעצם כשאני בוחר משהו אחר. אני אלחץ, זה בעצם ה-set orientation, זה שלב 2. שלב הבא, זה שלב שנועד רק עבור ה-opposite hand, רק עבור חלק שלישי. פה אני בעצם יכול להוסיף לו תחילית או סופית, למשל אני אוסיף לו תחילית עם מקף בהתחלה, שני מקפים, אני יכול לבחור לו את המיקום שהוא ישמר, כרגע זה המיקום שהוא נמצא בו, אני יכול לבחור מיקום אחר, אני אעשה next, ופה הוא בעצם שואל אותי מה אני רוצה לייבא ביחד עם החלק, כלומר אני מביא עכשיו, אני בעצם יוצר לך חלק חדש, מה אתה רוצה שהוא ייקח מהחלק הבסיס, המקור? למשל אני אקח את ה-visual properties, כלומר את הוויזואליזציה, את הצבעים, זהו, ואני אעשה אוקיי. אני אגיד לו אוקיי, ואפשר לראות שהוא יצר לי את שלושת החלקים, שכפול שלהם, מירור, פתחתי תיקייה חדשה, שיש פה את פין 2, את המירור קלאם ואת הפילר, ואם אני מסתכל בתיקייה שבה החלק הזה היה שמור, אפשר לראות שהוא בעצם יצר לי קובץ חדש, עבור ה-right hand. אוקיי. בואו נראה עוד כמה דברים מעניינים. אז עבור ה-pattern driven component pattern, לדוגמה עשיתי linear pattern עבור כל הקדחים פה בחלק הכתום, ואני רוצה לשכפל את, את החלק הזה ואת החלק הזה למקומות המתאימים, בעזרת הפונקציה של pattern driven component pattern, כל התהליך הזה הוא מאוד מהיר, אני בוחר את זה ואת זה, והכל משתכפל.
וכנ"ל עבור השני. פעולה מאוד שימושית, מאוד נוחה. הסקטש והקר הם דומים לרמת החלק, והצ'יין זה איזושהי פעולה פחות נפוצה שעוסקת בשרשרת, בפאטרן של שרשרת. בואו נראה דוגמה אחרונה ומשהו מעניין נוסף. למשל, יש לי פה עכשיו את החלק הזה. החלק הזה זה תת הרכבה, שכרגע היא במצב של ריג'יד, כלומר היא מקובעת, היא לא זזה. אם אני רוצה להזיז אותה, אני יכול ללחוץ פה על הכפתור שנקרא Make Sub-Assembly Flexible. מה שהוא יעשה הוא בעצם יביא את כל המייטים של החלק הזה, של התת הרכבה הזאת, ל-Assembly, וכרגע אם אני עושה Mirror Component, אני אבחר את ה-Right Hand, את המישור Right ואת התת הרכבה, אני אבחר להביא את זה כ-Right Hand, ואני אבחר פה למטה את האופציה שנקראת Synchronize Movement of Flexible Sub-Assembly Component. ובואו נראה מה זה יעשה. מה שהסינכרונייז עושה, הוא בעצם מתאם בין התנועה של שני החלקים. זהו, אפשר לראות גם פה שהתת הרכבה שהבאתי היא פלקסיבל. אני יכול כמובן לבטל את הפלקסיבל, להפוך את זה לריג'יד בחזרה, שכרגע זה יהיה מקובע, אבל זה עוד חופשי, וגם פה אני יכול לבטל אותו, שיהיה מקובע. זהו, אז לסיכום, עברנו על הפאטרנים ברמת האסמבלי, עברנו על המירור קומפוננט, על חמשת הסוגים השונים, ועברנו על מה ההבדלים בין פלקסיבל וריג'יד ואיך להשתמש בהם. אתם מוזמנים להיכנס לוובינרים כל יום חמישי ו2:30. אתם מוזמנים לצפות בוובינרים הקודמים באתר היוטיוב שלנו, Systematic Israel, לומדים SolidWorks. ואתם מוזמנים להסתכל בבלוג, יש שם הרבה תכנים, טיפים ועדכונים. וזהו, אם יש שאלות, אתם מוזמנים לשאול, ואם לא, ניפגש בשבוע הבא. ביי, להתראות.